וידבר אדוני אל משה לאמור, דבר אל בני ישראל ויקחו לי תרומה, מאת כל איש אשר דבנו ליבו, תיקחו את תרומתי. וזאת התרומה אשר תיקחו מאיתם, זהב וכסף ונחושת, ותכלת וארגמן, ותולעת שני ושש ועיזים, ואורות אלים מאוד דמים, ואורות תרחשים ועצי שיטים. שמן למאור, וסמים לשמן למשחה, ולכתור את הסמים, אבני שוהם ואבני מילואים לאפות ולחושת. ועשו לי מקדש, ושכנתי בתוכם. בכל אשר אני מראה אותך את תבנית המשכן ותבנית כל כלה, וכן תעשו. ועשו ארון עצי שיטים, המאתיים וחצי אורכו, וכו' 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 וכו'. כן, רבותיי. ויקחו לי תרומה. רש"י אומר לי תרומה, לי, לשמי. מה זה לשמי? לכבוד השם. כאן כתוב ויקחו לי תרומה, היה צריך להיות כתוב ויתנו לי תרומה, מה זה ויקחו? לוקחים תרומה או נותנים? מה זה ויקחו לי תרומה? אלא ויקחו לי תרומה, ויקחו לי משלי. לאדם בעולם הזה כל מה שיש זה מעט השם יתברך. מה שיש לך כסף זה של הקדוש ברוך הוא, לי הכסף ולי הזהב, אמר השם. זה לא שלך. ויקחו, דע לך, כשאתה נותן, יותר מה שאתה נותן אתה לוקח. יותר ממה שעשה עשיר עם העני, עשה עני עם העשיר. כי תדע לך, כשאדם נותן לתרומה לבית השם, לבנות את בית השם, להחזיק תורה, להחזיק מצוות, להחזיק יתומים, אלמנות, נדכאים, לעזור, ידע לעצמו שזה ויקחו לי תרומה. זה אתה לוקח מאותו חלק שלי שאני נתתי לך. חז"ל אומרים שהקדוש ברוך הוא נתן לעשיר את חלקו של העני. זאת אומרת, זה שלא מה שנמצא אצלך, רק השם מפקיד את זה בידך כדי שאתה בבוא העת תעזור לו. ובזה אתה תיבחן להיראות עד כמה אתה באמת מאמין במי שאמר והיה העולם. היה פעם איזה מישהו, אחד הלך לגבות כסף לישיבה. נסע לחוץ על הארץ, הגיע לבית של עשיר אחד. שלום, אתם יודעים, הרבה אנשים באים לעשירים, והוא יושב ומקבל את כל אלה שבאים לקבל צדקה. הוא בן אדם עשיר שיש לו מיליונים. אז נכנס זה החכם הזה לגבות ממנו. שלום עליכם, שלום, שב. אז הוא אומר לו, שלום עליכם, אני באתי לקחת ממך 100,000 דולר. אז זה מסתכל עליו. היי נצאו, מה אתה אומר לי, כמה לתת? אז הוא הוציא את העד, התחיל לכתוב 5,000 דולר. אמרו, אדוני, אתה לא הבנת. אני באתי לקחת 100,000 דולר. אז הוא אומר, אתה לא מתבייש, אתה אומר לי כמה לתת לך? טוב, נרשום לך 25. מה, אתה לא מבין שלא באתי להתווכח איתך? אני באתי לקחת 100,000 דולר. לא יביא לך. טוב, לא צריך. אל תביא כלום. אבל אני מבקש לך שלא תכעס עליי, אני רוצה להביא שתי עדים, לבקש ממך סליחה. סליחה? לא סליחה. רוצה לבקש ממך סליחה לפני שני עדים. איזה עדים, איזה סליחה, אני לא כועס עליך, הכל בסדר. לא! אומר, בשביל מה אתה צריך עדים? אני אגיד לך. כי בעולם הבא, כשאתה תראה את הכסף שהיית יכול לתת לי, מה היית יכול להרוויח בגללו, הרי אתה לא תסלח לי שאני לא נלחמתי איתך לתת אותו, כי הרי הוא יישאר כאן במקום שהיה בשבילך בעולם הבא נצח. אז כדי שאתה שם לא תכעס עליי, אני רוצה שתביא שתי עדים שהם ישמעו שאני מבקש ממך כבר מראש מחילה על זה. הוא שמע ככה, כתב לו 100,000 דולר ונתן לו. הוא הבין את המסר. היה פעם איזה עשיר יהודי אחד, רב אחד, שהגיע גם לחוץ על הארץ לגבות כספים. אתם יודעים, הוא עובר בית של נדיב לנדיב, הוא הגיע לבית של אחד הנדיבים. והוא דופק על הדלת שלו, כשהוא נכנס, הוא אומר לו, אדוני, צא, צא. מה צא? חכה, הגעתי. נתתי היום מספיק, יאללה, לכו. יאללה, דתיים האלה כל היום, לך, מספיק. טוב, אחרי שנה, שנה וחצי, זה מגיע לאותו אזור, לאסוף כסף לישיבה. אז הוא עובר, הוא רואה את הבית של העשיר, הוא אומר, מה אני אכנס? בפעם שעברה גירש את עינת במלך אצלו, אנשים אמרו לו, תעלה, תעלה. מה אני אעלה? שעוד פעם יזרוק אותי, אכפת לך, תעלה, אנחנו אומרים לך, זה לא מה שהיה פעם.
מה שהיה פעם, לא היה פעם. טוב, אני אעלה, מה אפשר להפסיד? הוא דופק בדלת, הוא פותח לו, כבוד הרב, ברוך הבא, שב. כתב לו 250 אלף דולר. לא גוף תגיד, אני לא יודע איך לבלוע את זה, פעם שעברה כלום, מעבר כזה חד. אם היית נותן לי אלף, הייתי אומר, וואו. מה, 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 מה נשתנה הלילה הזה מכל הלילות? כבוד הרב, מה היה פה? אמר לי, אם אתה שואל, אני אענה לך. תראה, אומר לפני כשנה, שנה, שנה ויותר, הוא סוחר שטיחים, והוא נסע למקום, לאיזה מקום, ועשה תאונת דרכים קטלנית, והוא איבד את ההכרה, הוא היה זרוק באיזה בית חולים, שאף אחד לא יודע את הזהות שלו, לא יודעים עליו כלום. והבנים שלו שמעו שמועות, והמשפחה שהוא מת. היו בטוחים שהוא מת. זהו, חילקו את הירושה, חילקו את כל הכסף שלו ביניהם, והכל בסדר. אני יתומה ואבי חי. אני חושב שאבא שלו מת, הוא לא מת. אומר, אחרי שנה, מתעורר הבן אדם, מה אני עושה פה? מי אתה? איך קוראים לך? לא היה לך שום מסמך מזה, לא ידענו כלום. טוב, יאללה, תהיו בריאים. לקח את עצמו והגיע לבית הכנסת. קודם דבר ראשון, הוא הלך לבית הכנסת, תפלל מנחה. הוא מסתכל בבית הכנסת, אחרי תפילת מנחה, היה שם לוח. זה היה בית כנסת של אנשים חרדים, יראי שמיים. יש שם לוח, שיש שם השמות של נפטרים. הוא רואה גם את השם שלו. הוא אמר, אני רוצה לראות איפה הילדים שלי שמו אותי. יש שם, מי שנותן 500 דולר, תקשיבו טוב, הוא השאיר לילדים שלו מיליונים, מיליוני דולרים, סכומי עתק. 500 דולר, מי שנותן זה הסכום הכי גבוה, אז עושים לאבא שלו שנה שלמה קדיש, ועושים כל חודש לימוד מיוחד, ולומדים כל השנה, לא נשמע טוב, אבל ביום כל חודש בלימוד מיוחד במשך השנה, ובקיצור, כל הסידור המלא. מי שנותן 250 דולר, אז עושים לימוד כל השנה וקדיש, אבל אין סעודות ואין יום מיוחד. ומי שנותן 25 דולר, אז רק אומרים קדיש בלי כלום. הוא רצה לראות איפה השבנים שלו, עם כל המיליון שהביאו לו, שהוא הביא להם, שמו אותו באיזה משבצת. הוא רואה שהם שילמו 25 דולר. אמר, תראה מה זה, השארתי להם מיליונים, תראה מה הם עשו. חזרתי הביתה, אומר, הילדים היו עמומים, מצד אחד הם שמחים. שאבא חזר מצד שני, צריך להחזיר את הכסף. הם לא כל כך שמחים שהוא חזר. תשמע, כבר השלמנו עם זה שאתה מת, מה אתה קם? מה זה, תחיית המתים? אמר, אני אמרתי לעצמי, אני לא אפגע בהם. היה אבא טוב. אמר, קחתי מכל אחד מהם מעט כסף, והתחלתי את העסקים, ואתה רואה, ברוך השם, חזרתי למה שהייתי. היום אני הבנתי, שאם אני לא אעשה לעצמי, ואני אסמוך על הילדים שלי, לא לי כלום בעולם הבא. החלטתי לדאוג לעולם הבא שלי, 250 אלף דולר. חמוד שלי, כל מי שבא אני עוזר לו, כי אני יודע שזה מה שישאר לי אחרי 120 שנה. ויקחו לי תרומה. תיקחו את תרומתי, זה התרומה שלי, זה לא שלך. אני שמתי את התרומה שאתה תיתן כבר אצלך. מה שיש אצלך זה שייך לעני, תעזור לו. עם כסף תלווה את עמי, את העני עמך. את העני, מה ששייך לעני עמך זה אצלך, זה לא שלך. נראה לך שקיבלת. אתם יודעים מה זה מזכיר לי? חשבתי על משל. אבא בא לילד, אתם מכירים את הילדים האלה, שילדים שיש להם לב מאוד טוב, ויש כאלה נולדו אבו כמונה קמצנים, תופס מים ביד, טיפה לא נוזל לו מהיד. בא דוד, קח שתי סוכריות. אחד לך, אחד לאחיך. כמה יש לו ביד? שתיים. אבא אומר לו, תן לאחיך. שלי. מה שלך? יש לך שתיים, אחד לאחיך. שלי. מה נכנס? לא יוצא. נכון שקיבלת שתי מנות. אבל מנה אחת לך, או מנה אחת לאחר. אם אדם היה מבין, רבותיי, את הסוד הזה, אז הוא היה קונה עולמו בשעה אחת. הזכות של האדם לתת, זה זכות להיות דומה למי שאמר והיה העולם. האדם שיודע רק לקבל, זה אדם רשע. האדם שיודע לתת, זה צדיק. הרשעים בחייהם כרועים, מתים. מצדיקים אפילו מתתם קוראים חיים. מה ההבדל בין חי למת? אתם יודעים?
ים המלח נקרא ים המוות. אתם יודעים למה הוא נקרא ים המוות? אז יגידו לי אנשים, ים המוות כי אין בתוכו חיים. כי אין דגים בים המלח והם צודקים. אבל המשמעות הרבה יותר עמוקה. ים המלח הוא ים המוות, ים המלח מקבל מים, רק מקבל והוא לא נותן לאף אחד. הוא נקרא מוות. שאר הימים נקראים חיים, למה הם נותנים את שלהם לאחרים? החי נותן. המת מקבל, שימו לב, מי שעושה חסד עם מת, איך קוראים לזה? חסד של אמת, למה? כי מת יכול רק לקבל, הוא לא יכול להחזיר לך כלום. לכן זה ייקח חסד של אמת, כי אתה לא מצפה לגמול, אני הולך גומל איתו חסד בהלוויה, במה שאני גומל, אני לא מצפה שמחר המת יבוא להחזיר לי. זה חסד של אמת. זה חסד שכולו נתינה. המת יכול רק לקבל. רשעים בחייהם כרועים מתים. הוא יכול רק לקבל. כשזה מגיע לקטע שהוא צריך לתת, וופה, פתאום הכל מתהפך. פתאום הוא עומד על הרגליו האחוריות ומתחיל להשתולל. הוא לא מוכן להוציא משלו כלום. הוא מרגיש אני ואפסי עוד. כל מה שיש בעולם זה רק שלי. רבותיי, שהקדוש ברוך הוא ביקש לבנות, לבנות את בית המקדש, לא ביקש לבנות בניין. אם השם רוצה לבנות בניין, הוא צריך לעשות מגבית? תגידו לי. חבר'ה, תעשו טובה, תעזרו לקדוש ברוך הוא, המצב לא פשוט, הריבית במשק עלתה, הצ'קים חוזרים, זה בעיה. תגידו לי, מה אתם רציניים? בורא עולם, הוא ברא את העולם באמירה. מה זה כסף? זה חול בשבילו, זה בדיחה אפילו לא. קחו כסף, תבנו בית מקדש, או שיריד לך מקדש מהשמיים. לא ולא. השם לא יכל לתת לעני מההתחלה, אותו שאלה בדיוק. השם צריך לתת לך שתיתן לעני. בנוף שלה, שמה כל הבלגן הזה? שלא יהיה עני, תן לכל העני, ותן לעשירים, ואין עני ואין עשירים, לכולם יש. את השאלה הזאת, אתם יודעים משאל? לא אחר מאשר טורנוסרופוס הרשע את רבי עקיבא. שאל אותו טורנוסרופוס הרשע את רבי עקיבא, בורא עולם אוהב עניים או שונא עניים? אמר לו, אוהב עניים. שבעת עניים אתה תשמע, כי שומע אל אביונים השם. את זה, אל זה הביט, אל עני, ונחה רוח וחרד על דברי. כמה פסוקים נאמרו על העניים. הזוהר הקדוש אומר, כל התפילות שמופיעות בספר תהילים, תפילה למשה, תפילה לדוד, מי שאתה רוצה, לשלמה, כולם קטנות ליד תפילה לעני, כי יעטוף ולפני השם ישפוך שיחו. זו התפילה הגדולה ביותר מכולם. אז אם השם רב עניים, שייתן להם כסף. למה הוא עני? איזה אהבה זאת? אתה אוהב אותו, אתה נותן לו להיות עני? טורנוסרופוס לא היה אהבל. היום אתה שומע אנשים אהבלים שואלים שאלות. שטויות הם שואלים. אז אנשים ידעו תורה, גויים, והיו שואלים שאלות מתוך המקרא, שאלות קשור, שואלת רבי עקיבא. ענה לו רבי עקיבא, הקדוש ברוך הוא אוהב עניים. אמר לו, אז למה הוא לא נותן להם כסף? ואם הוא לא נותן להם, ואתה נותן להם, הוא שואל יותר קשה. אז אתה עובר על דברו, כי הוא רצה שהוא יהיה עני, ואתה הולך ונותן לו. אומר לו, על השאלה הזאת ששאלת, אני אענה לך. אמר לו, תאר לך, שהמלך, העניש את בנו. העניש את בנו. ועשה, הוא זרק אותו מהארמון, ולא רוצה לשמוע ממנו. אתם יודעים, לב אבא זה לב אבא. אז תקופה שהבן שלו לא בארמון, והוא דואג, איפה הבן שלי? מי יודע מה קרה איתו? בא היועץ של המלך, אמר לו, אדוני המלך, את חטאי אני מזכיר היום, המלך ימחל לי, אבל לא ידאג המלך, אני לקחתי אותו תחת חסותי, אכלתי אותו, השקיתי אותו, הלבשתי אותו, סחתי והנעלתי. כפר עליך ונשק אותו המלך. אומר, למה המלך לא מעניש אותו? כי אבא דואג לבן שלו. אומר, גם אם הקדוש ברוך הוא העניש את העני, ובידו בגלגול של עני, כי מגיע לו להיות עני, עדיין חומל לקדוש ברוך הוא על העני. אבל אמר לו רבי עקיבא, אמר לו רבי עקיבא, לטורנוסרופוס, תדע לך, למה השם עשה עניים? כדי לזכות בהם את העשירים לעולם הבא. שמעתם? כדי לזכות בהם את העשירים לעולם הבא. הזכות הגדולה של האדם שמבין לעזור, מבין לתת, מבין לחמול, מבין לרחם, מבין לראות לליבו של האחר. אין לו מה לאכול, אין לו מה לשתות, אין לו במה לשכב בקור. קר לו, הוא סובל. יש לו ילדים לשלוח לבית הספר, הנעליים שלהם קרועות.
אין לו לשלם את המשכנתא החודש, אין לו לשלם את החשמל והמים, יסגרו לו את החשמל, אנשים לא רואים בעיניים. יש כאלה היום אין להם מה לשלם, חשמל אצלהם בבית זה עם כרטיס. הוא מעביר כרטיס, הוא קונה בדואר, הוא ממלא חשמל. כי הם לא מאמינים בו. אז אם לא תביא לו כסף, הוא יישאר בלי זה, הוא יישאר בקור ובחושך. איך אתה יכול לישון על מיטה חמה שחבר שלך קופה מקור? שאלה. איך יכול להיות רבותיי שאדם שהוא יציר כפיו של מי שאמר והיה העולם הוא הרחמן והוא לא ירחם, הוא לא ילמד ממידותיו של הבורא יתברך? איך יכול להיות מציאות כזאת? אתם יודעים איך זה יכול להיות? התנקרות. מה אכפת לי? מה אני לשכת הסעד? מה אתה רוצה ממני? זה הבעיה שלו, זה המזל שלו, הוא נולד עם מזל נחס, מה אני אשם? כל מיני תירוצים. כל התירוצים יפים, אבל אכזריות מסתתרת מאחריהם. אדם שרואה רק את עצמו, אני ואפסי, הוא מסתכל במראה ורואה רק פרצוף אחד, אני, אין כלום, אני ואפסי, מה מעניין אותי מהאחר, מעניין אותי מהמסכן, מעניין אותי מהסובל, מעניין אותי מהחולה, מעניין אותי מהמדוקם, זה לא מעניין אותי בכלל. זה האדם שהכי רחוק ממי שאמר והיה העולם. שאדם אומרים שאדם צריך להתקרב לקדוש ברוך הוא, איך מתקרבים לקדוש ברוך הוא? עולים על חללית? מה זה להתקרב? מה, הקדוש ברוך הוא מרחקים, מרחקים בזמן, מרחקים בפיזי, במרחק פיזי? ממש לא. אין אצל הקדוש ברוך הוא מרחקים כאלה. הרחוק מקום וקירוב מקום של האדם, שאומרים שאדם שזוכה להיות קרוב אצל השם, או רחוק מהשם, זה כמה שאתה יותר דומה לקדוש ברוך הוא, אתה יותר קרוב אליו, כמה שאתה פחות דומה לו, ואתה בצורה הפוכה ממנו, אתה הכי רחוק ממנו. ועשו לי מקדש ושכנתי בתוכם. כשאתה תעשה מקדש, אתה תהיה מוכן להוציא מעצמך, אז אני אשרה בתוכך כי אתה ואני דומים. אבל כשאתה לא יהיה ידוונו ליבו, אין ידוות לב. הלב שלך רואה רק את עצמו. לב חומד, רק אני. אומר הקדוש ברוך הוא, להתראות בן אדם, אני הלכתי. אני אצלך לא נמצא. כל הגדולה והיופי שיש באדם, רבותיי, זה שהוא מסוגל לראות את מצוקתו של האחר. מסוגל לרדת, וירד משה מן ההר אל העם. כמה שהוא איש גדול, הוא מסוגל לרדת עד למטה ולהקשיב לנמוך שבנמוכים ולבזוי שבבזויים. כי רם השם, כתוב הוא גדול, וגבוה ממרחק ידע. שומע על אביונים השם. הקדוש ברוך הוא אוהב לרדת לאנשים הנמוכים ביותר. אז אני צריך ללמוד ממנו. רבותיי, הנתינה שבאדם היא שבונה את הבית. הקדוש ברוך הוא שבנה את הבית, את הבית הזה, שזה נקרא משכן, ולימים נעשה מקדש. יכל הקדוש ברוך הוא לבנות אותו בשנייה. מקדש השם קונה מידיך. השם רצה את הלב שלנו בתוך המשכן. שאתה תיתן ובמילא כשאתה נותן כסף, כסף נקרא דמים. למה הוא נקרא דמים? כי אדם הוציא את הדם שלו עליו. הוא מסכן את חייו בשביל הכסף. הדם שלך בתוך הבית הזה. אתה חלק מהבית. אם זה ייבנה מהבורא יתברך, אין לך שום קשר לבית הזה. קשר של אמא לבן שלה זה לא בגלל שהבן שלו יפה. ממש לא. יש אמא, כל אמא בשבילה הילד שלה הוא הכי יפה בעולם. הכי יפה בעולם. אתה יכול לראות אמא אומרת לך, תראה את הבן שלי איזה נסיך. אתה מסתכל, אתה אומר, אולי נסיך זימבבואה יכול להיות. אבל בשבילה הוא נסיך. הוא הכי יפה בעולם, כי הוא הבן שלה. מה גרם לה לדבר הזה? אני שואל, מה? אתם יודעים מה? ההשקעה שלה בו. הנתינה שלה בשבילו. כמה שאדם נותן יותר מעצמו לדבר, הוא נקשר אליו יותר. כמה שאדם מתעסק עם דבר ומשקיע בו, כל כולו נמצא בתוך אותו דבר. כשאנחנו משקיעים במקדש, אנחנו רואים בתוך המקדש. כשאדם משקיע בתורה, הוא נקשר בתורה. אדם משקיע באשתו, הוא נקשר באשתו. משקיע בילדיו, הוא נקשר לילדיו. יש הורים שהוא והילד שלו זה שני דברים. בסדר, בן שלי, מה אתה רוצה ממני? שיהיה בריא, שיסתדר, הוא חמור גדול כבר. אין שום קשר אמיתי בין האבא לבין הבן. יש אחים שאין ביניהם שום קשר. אף אחד לא משקיע אחד בשני, שלום, שלום, ואל תבוא לי בחלום. אין שום קשר. יש שכנים שאין ביניהם שום קשר, הם גם לא רוצים קשר. כשאתה משקיע באחר, אתה נקשר לה. מה זה חבר?
חבר אחד שאני משקיע בו, אני נותן לו, אני וואו, אני מוכן לעשות בשבילו הכל. אם חס ושלום בבעיה, זה בעיה שלי, גם ביחד איתו. אמו אנוכי בצרה. זה קשר. כשאדם נמצא בתוך מערכת כזאת של יחסים, של חיבור, וואו, אדם מתחבר לקדוש ברוך הוא על ידי הנתינה שלו. כמה שאתה נותן לקדוש ברוך הוא יותר, אתה מתעסק יותר בתורה, מתעסק יותר במצוות, נזהר מלהכעיס את הקדוש ברוך הוא, מלעבור על תורתו, אתה הולך וגדל, וילך האיש הלך הלוך וגדל, על כי גדל מאוד. אתה הולך ומתעלה. ועשו לי מקדש ושכנתי בתוכם, בעצם העשייה אני אשרה בתוכם, כי העשייה עצמה מקשרת בין האדם לבין בוראו, לבין האדם למי שהוא משקיע בו. וכאן במקרה הזה אתה משקיע כביכול בבורא עולם. אני יכול בשנייה להוריד מקדש, אבל אתה לא תהיה קשור אליו. אם בורא עולם אני נותן לאישה ילד, והוא לא יוצא מתוך מעיה, והיא לא הייתה עוברת 9 חודשי הריון ויחול ותפילות שזה יצא כמו שצריך, הקשר שלה לבן שלה הרבה פחות. אבל הקשר הזה של נתינה, של, של, שזה מתוך הדם שלי, זה כבר משהו אחר לגמרי. זה בית המקדש. כשאדם מבין מה הכוחה של נתינה, רבותיי, צריכים לדעת הכוח, וזה לא בקבלה. הכוח זה בנתינה. אדם צריך להיות משפיע, נותן. כל היום חונן ומלווה וזרעו לברכה. לדעת לתת, לדעת לוותר ממה שיש לי למען האחר. כמה זה מרגש אותנו בתור הורים. לראות לפעמים ילד. אתם יודעים מה זה ילד שקיבל בפלה. ילד קטן שקיבל שוקולד. שקיבל איזה סוכריה. הרי זה כל עולמו, זה בשבילו וואו, הוא קיבל, כמו שאתה קיבלת $1,000,000. והילד הזה מקבל את הבפלה ו... אני רוצה את הכל. הוא מסוגל ללכת לאח שלו ולחצות את זה לחצי ולתת חצי לאחיו. אתה יודע מה זה עושה לך בתור אבא? אתה הולך להתעלף. וואו, איזה נשמה, איזה ילד. אבל מציאות אחרת שילד עושה, עוד זה, אכפת לי. וואו, כמה זה עושה לך רע. מה זה שונה ממצבים אחרים בינינו אנו, תגידו לי אתם. למה אנחנו יכולים לראות בר מינן, רבותיי, מציאויות שכשאנשים מגיעים בר מינן שלא יבוא ולא יש אבא נפטר, ופתאום מתחלקת ירושה, אחים שהיו אחים מפסיקים להיות אחים. איזה אינדרלמוסיה. איזה מלחמה. איזה שנאה פתאום. לא להאמין שהם היו פעם אחים. לא להאמין שהם יצאו מאותו בית, אפילו אולי מאותו בניין או לאותו רחוב, אני לא מאמין. איזה מלחמות. תורף. אני אמרתי לכם את זה הרבה פעמים. אני הולך ומדבר במקומות, או שאני מדבר פה לפעמים, השם שם לך את הדברים בפה, ואתה לא מבין איך. אנשים פה באים ומספרים, אומר לי הרב, אני מכין לפני השיעור, סט של שאלות לשאול אותך, אני יוצא מהשיעור, אין לי שאלות, ענית לי על הכל בשיעור. יום אחד באתי לפה, אני לא יודע למה, אני מתחיל לדבר, ואני לא יודע איך זה יכול להיות, אני מדבר כל השיעור על התאבדות. כמה הדבר הזה נורא. אני יוצא החוצה, ניגש אליי, מישהו אומר לי, תגיד לי, מישהו דיבר איתך? אמרתי לו, על מה? אמרתי לו, מה רוצה? מישהו אמר לך שאני רוצה להתאבד? אתה יודע למה אתה רוצה להתאבד? הוא אומר לי, כן. איך אתה ידעת לדבר על זה? אמרתי לו, אישה, אני לא יודע כלום. קודם כל, עכשיו, הדלקת לי נקודה שענתה לי על שאלה, לא הבנתי למה דיברתי על זה. שלחו אותך לפה ונתנו לי לדבר על זה בשביל להעיר אותך. אמר לי, וואלה, הפחדת אותי. אין מצב שאני עושה את זה. למה מי שמתאבד כתוב שאפילו הרשעים בגיהנום זורקים אותו, אומרים, לך מפה, אין לך רשות להיות כאן. אין דבר יותר נורא מזה. ודיברתי על זה ממש, את כל המאמרים, מלא מאמרים של חז"ל, כמה זה נורא והיום. אמרתי, שמע, אני עמום. אמרתי לו, אני יותר עמום ממך. אז יום אחד אני רוצה לספר לכם, היה לי שיעור בראש העין, שיעור זה 12 שנה רצוף. עד לפני 12 שנים בערך. כל יום שני. יום אחד אני מגיע לשם לראש העין, לשיעור, פרועת הספר, יש שם איזה 100 איש כל שבוע, ואומרים לי, כבוד הרב, מכילה, אם אפשר, אם הרב מסכים, אני מסכים הכל. יש פה בית אבלים של אחד המתפללים, אם אפשר, כולם מסכימים, כל משתתפי השיעור לבוא לשם, זה אוהל גדול, נעשה את השיעור שם. אמרתי להם בשמחה, וטוב לבב. הגעתי לשם ואני לא יודע למה. באותו רגע, רק אחר כך הבנתי למה. דיברתי כל השיעור על העניין הזה של אחוות אחים, ועל הקטע הזה, מה שקורה בין אחים בקטע של חלוקת ירושה.
סיימתי והלכתי. התקשרים אליי למחרת, ותגיד, כבוד הרב, מישהו דיבר איתך? עוד פעם מישהו דיבר איתך. על מה דיברו איתי? על גידול חסה בשטחים? על מה? לא הבנתי. לא, דיברו איתך משהו שקוראים במשפחה הזאת? אמרתי, לא. אמרו לי, תשמע, זה לא יאמן. אמרתי להם, מה? כל האחים שם, שמת אליו, הם לא ישבו ביחד. באמת לא הבנתי, זה יושב פה, זה יושב שם. כולם בקסח. על הכסף שהשאיר האבא. הוא השאיר הרבה כסף. ומלחמת עולם. ואתה באת ודיברת, אחרי שדיברת הם עשו סולחה והכל הסתדר. הם לא הבינו מי אמר לך לדבר על זה. אמרתי לה, אף אחד לא אמר לי על מה לדבר, פשוט באתי ודיברתי. אמרתי, שמה, זה לא יכול להיות. אמרתי, זה יכול להיות, זה מה שהיה. הקדוש ברוך הוא מסבב. מסבב סיבות. הוא עילת העילות וסיבת הסיבות, והוא שם לך את מה שצריך. רבותיי, שתבינו. תבינו על מה אני מדבר. אנשים רבים בצורות שלא תתוארנה, אי אפשר להאמין. בשביל כסף. בשביל כסף. שוכחים את הקדוש ברוך הוא, שוכחים את החיים שלהם, שוכחים מה זה אחים. זה מתחתן, הוא בא לחתונה, לא בתחתונה של זה. אי אפשר לתאר לאן זה מגיע, זה שנאה תאומית. זה מטורף. רבותיי, צריכים לדעת. צריכים לדעת, רבותיי, כסף לא נועד כדי להחריב את העולם. הכסף נועד כדי, תראה, כתוב שמה, והנה סולם מוצב ארצה וראשו מגיע השמיימה. והנה מלאכי אלוהים עולים ויורדים בו. סולם בגימת ראייה ממון. בוא נעשה חשבון. סמך זה 60, למד 90, ועוד מם, כמה הגענו? 130. כמה זה ממון? מם בנון. כמה הגענו? אותו דבר. 130. סולם וממון זה אותו דבר. סולם אמנם מוצב ארצה, הכסף הוא על הארץ. זה משהו ארצי, אבל לראשו מגיע השמיים. אתה יכול עם הכסף לעלות למעלה, להיות צדיק יסוד העולם, שאתה תיתן ותעזור ותבין את הערך שלו. אבל תדע לך, והנה מלאכי אלוהים, אפילו אנשים בדרגת מלאכי אלוקים יכולים לעלות, אבל גם לרדת בו, ליפול מלמעלה ועד למטה בגלל חמדת הממון. תדע שכסף לא נולד כדי להרוג אותך, אלא כדי לבנות אותך. כדי לתת לך קשר עם הבורא ולא להרחיק אותך מהבורא. ויקחו לי, קח אותי אליך, אומר הקדוש ברוך הוא על ידי הנתינה. חז"ל אומרים, עבד לווה לאיש מלווה. אתם שומעים מה זה? מה זה עבד לווה לאיש מלווה? אם אני הלוויתי לך כסף, אתה כביכול נהיה כמו עבד שלי, כי אתה, יש לך אי נוחות לראות אותי, כי אתה חייב לי כסף. עבד לווה לאיש מלווה. ומה כתוב שם בפסוק? מלווה השם חונן דל. פירוש. מי שחונן את הדל ונותן לו כסף, זה כאילו נתת להלוואה לקדוש ברוך הוא. כביכול, אם אתה נתת להלוואה לקדוש ברוך הוא, אז עבד לווה לאיש מלווה, כאילו, מפחיד להגיד את זה. זה מפחיד להוציא את המילים מהפה. כאילו, הוא נהיה בשבילך. אני בא אליך. אתה חננת אותו, אני איתך. מאוד קשה. מאוד קשה להכניס יד לכיס ולהוציא כסף שעבדנו בשבילו. מה, אני פרייר? המילה פרייר, רבותיי, זו המילה הכי הרסנית שיש עליה אדמות. אם אני משתמש במילה הזאת, עקרתי את כל התורה. אין חסד, אין צדקה, אין הלוואה, אין כלום. אין כלום. יש אנשים שאתה מספר להם, אנשים ברחוב, שלא מבינים מה זה תורה, ואתה אומר להם, תשמע, שאני אקח הלוואה. כמה לוקחים לך ריבית? ריבית, חס ושלום, בר מינן, זה איסור דאורייתא. רבותיי, אם אדם לוקח ריבית מאח שלו, או מאבא שלו, או מדוד שלו, או מאמא שלו, וזה לא משנה ממי, מהבן שלו, זה איסור דאורייתא, אותו דבר כמו שאומרים מישהו אחר. בין הלוקח ובין הנותן, שתיהם עוברים על עבירה. וגם הערבים עוברים עבירה, כי הם שותפים לדבר עבירה. ריבית זה חורבן העולם. זה דבר שאסור בתכלית האיסור. אז מה הוא מרוויח שהוא נותן לך הלוואה? מצווה! מצווה. איפה פורטים איזה אחי? באיזה צ'אנג'? בצ'אנג' של העולם הבא חמוד שלי. לא הכל כסף. רבותיי, אני רוצה לומר לכם שלי, כי נראה לי שאין מקום בארץ שמתגלגלים שם מיליונים כמו בבני ברק. אין מקום. אתם לא יודעים כמה הלוואות מסתובבים שם ביום. והכל זה גמח. אתם יודעים מה זה גמח? אתה לוקח,
מחזיר מה שלקחת. לקחת 100,000, אתה מחזיר 100,000. לקחת 200, אתה מחזיר 200. לקחת 300, אין הלוואה בריבית. אין דבר כזה, זה איסור דאורייתא. אוי לו לאדם שלווה בריבית. מי שמלווה בריבית, היום זה נהיה להיט, מלווים בריבית. מלווים בריבית, עושים כסף. יש לך 100, אתה עושה מזה 300. מה לא טוב? הכסף שלך עובד, אחי. מי שמלווה בריבית, הגמרא אומרת, אין עפרון ינהר. כך הגמרא במסכת, סנהדרין פרק חלק. מי שמלווה בריבית לא קם בתחיית המתים. וכספו נתן בנשך וריבית וחי, לא יחיה. לא קם בתחיית המתים. אתם יודעים, היה פעם סיפור, היה איזה אחד, היה קמצן מת. קמצן מת, לא נתן בחיים שלו פרוטה לצדקה. והיה מלווה בריבית נורא והיום. וכמה שאנשים יסו לדבר על ליבו, לחזק אותו, כלום, נכנס, לא נכנס מפה, יצא מפה, אפילו לא נכנס, פה עברנו ליד האוזן. אין כלום, זה כמו בטון. דבר עם הקיר. אין ידיד נאמן כמו כסף מזומן. הוא רואה כסף, לא רואה כלום, האלוהים שלו זה דולר. טוב, כמה שהרבנים דיברו איתו, לפחות יתרום, תעזור לעני, כלום, אין מי לדבר. יום אחד מת, התפגר האיש הזה, הלך לעזאזל, צריכים לבוא לקבור אותו. בנים, הבנים של החברה קדישה מגיעים, שלום, שלום. אבא שלו, וואה, אנחנו ממש מצטערים וצערכם, אבא לפתוח. טוב, רוצים לקנות חלקה, הבאנו 5,000 שקל. כמה? 5,000? לא, לא, לא. כמה זה? 50,000 דולר. בוא נדע, כולם מקבלים 5,000 שקל, לא 50,000 דולר. חבר'ה, זה לא נתון לוויכוח, אתם רוצים תקברו, אתם לא רוצים, שימו אותו עובד במקרר. אין בשבילכם חלק. מה וזה, זה איפה ואיפה, איפה, מאפייה, מה שאתם רוצים, זה המציאות. ככה אמר הרב, אנחנו לא יודעים, אנחנו עובדים פה, הרב אמר, ממכם לקחת 50,000. מה? אנחנו נראה לכם, אתם יודעים מה, קחו 10. חבר'ה, פה זה לא שוק בצלק, קחו 10, קחו 15, חבל על הזמן שלכם, 50,000 דולר, שקל פחות, לא נקבר, במקרר. חכו מה זה, אנחנו נלך למלך, ואנחנו נתלונן עליכם, ותראו מה יעשו לכם. נלך למלך, נלך למלכה, אתה יכול ללכת לאן שאתה רוצה, תלכו. הלכו למלך, אמרו לו, אדוני המלך, תראה מה דתיים האלה עושים. מה הם עשו? לכולם לוקחים 5,000, לא, מה? קרא את רב העיר. הם באים איתו, אומר להם המלך, כן, מה? אדוני המלך, זה הרב הזה, עושה מה שהוא רוצה. הם הדתיים האלה עושים כסף. מה עושים? כולם לוקחים 5,000 דולר על קבר, אבא שלהם 50,000, מה ההיגיון? למה? מה, אבא שלהם תופס יותר מקום? מה? לא טוב, מה, הוא גדול? אבא שלהם עמה על עמה וכולו עמה. וזה קטן. מה הוא אומר לרב, נו, אדוני הרב, מה כבודו אומר? זה שערוריה. אמר לו, אדוני המלך, אם אדוני המלך יבין, אז הכל יהיה פשוט. אמר לו, כן, הרב יסביר. אמר לו, אדוני המלך, כשאנחנו נותנים קברות לאנשים, אנחנו מזכירים. זה זכירות, זה לא מכירה. זכירות. מה זה זכירות? يعني, אם הוא לא משלם סוף החודש, אתם מעבירים אותו למקום אחר. אך אדוני, תפנה. אתה לא שילם את הזכירות החודש. אמרו לו, לא, לא. אנחנו יודעים שיש תחיית המתים. יכול להיות עכשיו יקברו אותו, ומחר יהיה תחיית המתים, אז רק זכירות הוא קם. אבל אלה רוצים לקנות קבר. אדוני המלך, לקנות ולהזכיר זה אותו מחיר. הוא אומר, מה פתאום? אבל איך הם רוצים לקנות? אומרים לו, זה לא יקום בתחיית המתים, הוא היה מלווה בריבית, אומר להם הרב. ממילא הוא לא יקום אף פעם, אז זה קנייה, זה 50,000 דולר. אומר המלך, אז מה אתם מתווכחים? 50,000 דולר. שילמו! המלך קיבל את הטענה. אומרים לו, אדוני המלך, הוא ילווה בריבית, בתורה שלנו עם מלווה בריבית לא קם. הוא לא יקום לעולם. זה 50,000 דולר, אדוני המלך, יש משהו לא נכון ממה שאמרתי? אמר להם, הרב צודק, 50,000 דולר, ואם תרגיז אותי זה יהיה 100. עכשיו לכו מפה. אתם שמעתם? צריכים לדעת שחוקי התורה הם לא ניתנים לוויכוחים בכלל. אין תירוצים. תשמע, הכסף שלי עומד, יכלתי להרוויח. אח שלי, הרווחת מצווה. עזרת לעני בשעת דחקו. הגמרא אומרת על הפסוק, אז תקרא והשם יענה, תדבר והשם ישמע. אתם יודעים מה זה? תקרא והשם יענה. תדבר והשם ישמע. על מי זה מדובר? זה המלווה סלע לעני, הנותן סלע לעני לצדקה בשעת דחקו. מה זאת אומרת? הנותן סלע לעני לצדקה בשעת דחקו.
אני דחוק, תעזור לו. שואל המרשה, מה? הנותן סלע לעני לצדקה בשעת דחקו. בשעה שאני דחוק. מישהו פעם ראה, אני לא דחוק? אם הוא עני, אז הוא דחוק, לא? כל עני הוא דחוק, אין לו מה לאכול. אומר המרשה, לא, לא הבנת. הנותן סלע לעני לצדקה בשעת דחקו. אתה בדוחק, אין לך כסף, ובכל זאת אתה נותן לצדקה. הוא אומר, כשהוא תראה מה זה, אין לו, והוא עוזר, מעלתו גדולה. זה אני עוזר לו. איך שהוא קורא, אני עונה לו. כמה זה קשה. כמה זה קשה. רבותי חזל ובבא בתרא מספרים, מונבז המלך, היה עשיר גדול מכל הממון שגנזו אבותיו ואבות אבותיו, ולכן, לקח את כל הכסף וחילק לעניים לצדקה. אמרו לו, מה אתה עושה? אבותיך גנזו ואתה זורק? אמר להם, אתם לא הבנתם כלום, אבותיי גנזו למטה ואני גונס למעלה. אבותיי גנזו בעולם הזה, אני גונס בעולם הבא. אבותיי גנזו במקום שאפשר לגנוב, ואני גונס במקום אף אחד לא יכול לגנוב לי. זה יישאר שלי לעולם. אף אחד לא יכול לקחת. היה אברבנאל. הגאון רבי דון יצחק אברבנאל היה גאון גדול, והוא היה שר האוצר של מלך ספרד. המלך היה אוהב אותו אהבת נפש, הוא היה גאון, והיה לו, אתם יודעים מה זה עצות של יהודים ועצות של תלמידי חכמים זה בכלל, כל מילה שלהם זה פצצה, וכל הגויים מהבלים, מה הם יודעים לידו? אז הם היו מקנים, כל הזמן, המלך מקרב את היהודי והם דחוקים לפינה. אז חייבים תמיד להוציא דיבה על, על היהודי ועל הרב ועל תלמיד חכם, אז כל יום היו באים למלך עם טענה אחרת. עד שיום אחד אמרו לו, אדוני המלך, זה שר האוצר שלך גנב. מה אלה, איזה גנב צדיק וישר הוא? אתה לא מבין, אתה יודע מה, אדוני המלך? תעשה לו הצהרת הון, ותראה כמה הוא גנב. המלך ראה את הלחץ, אמר לו, בואי נה, אני מצטער, אתה יודע, אני אוהב אותך, אבל זה, אתה יודע, יש פה לחץ, בבקשה, הצהרת הון. אין בעיה, אדוני המלך, הלך הביתה, אחרי יומיים, בא, אדוני המלך, בבקשה. המלך מסתכל, מתחיל לצחוק. אמרנו, הרב דון אברבנאל, בחילה, אבל את זה לא השרים שלי לא מקבלים, אפילו אני לא מקבל. מה כתבת פה? מה כתבת פה? 10 מיליון? הרי רק הספינות שיש לך בנמל זה 200 מיליון. רק הבתי חרושת שלך זה 300 מיליון. הרי אתה עשיר גדול. מה כתבת פה? ואלו, אדוני המלך, אתה אמרת לי לעשות הצהרת הון על מה שיש לי. זה שלי. אבל לא הבנתי, דבריך אחידה הם לי, אני אגיד לך. אתה שאלת מה יש לי. זה שלי. את זה אף אחד לא יוכל לקחת ממני. זה הכסף שחילקתי לצדקות. זה שלי לעולם. שאל אותי מה נמצא ברשותי, זה כבר הצהרת הון אחרת, אני אביא לך מחר. המלך חייך. אמר, איזה אנשים אלה היהודים האלה. למחרת הלך כתב לו את מה שיש לו, עקבו אחד לאחד. שום דבר לא נע ולא זע ממנו. זה שלי. מה ששלך בן אדם זה מה שצברת לעצמך בעולם הבא. לא מה שיש לך כאן תחת היד, זה אולי עומד לידך, אבל אינך יודע מה יהיה מזה. שאדם יבין, מון בז, ממון בז, הוא בז לממון, מון בז המלך. הוא הבין שממון בעולם הזה זה בוז יבוזו לו. הכסף והזהב שאדם השקיע בתוך בית המקדש, בתוך היכלי התורה, בתוך בתי העניים והאביונים, מתקרב עכשיו רבותיי חג החנוכה, חג הפורים, יש מצוות מתנות לאביונים. אז אחד יגיד, יוצאים בשווה פרוטה, יאללה, קח חצי שקל. אולי תעשה סעודת פורים, גם כן לצאת ידי חובה, אולי תביא שמה הוא מעדר, כי יד השם הטובה עליו. והרמב״ם אומר, מוטב להרבות במתנות לאביונים יותר מסעודתו, יותר ממשלוח, יותר מהכל. כי המשמח לב אביונים, כי המשמח השכינה. אין יותר גדול מזה. עוד מעט אחרי פורים, אוקיי, יש זכר למחצית השקל. ויש מתנות לאביונים. אחרי שיגמר פורים, הגיע הפסח, רגע, עכשיו, קמחא דפסחא. בוא נדע, כל רגע אתה בא לנו עם שם אחר, מוציא לנו כסף, מה נהיה איתכם? תשמח, תשמח, שאתה מה נותנים ולא מה מקבלים, אח שלי. שאתה לא צריך לבוא עם יד ככה. הוא בא עם היד פתוחה מסכן, אין לו במה לאכול, אין לו במה לקנות מצות לליל הסדר, אין לו יין, אין לו כלום. תראו מה זה גאונות. סיפרתי לכם את הסיפור הזה הרבה פעמים, אבל תראו מה זה לב של גדולי ישראל.
יום אחד, רבי לוי יצחק מברדיצ'וב, עליו השלום, היה נמצא בישיבה שלו, היה ככה בהכנות לפסח, והתלמידים שלו לידו. בא העני הזה ואומר, בא איזה עני את לפניו. הוא לא רואים שהוא עני. אבל כבוד הרב, יש לי שאלה בהלכה. כן. תגיד לי, כבוד הרב, האם אפשר לצאת ידי חובה בליל הסדר בארבע כוסות חלב? הרב חושב, תלמידים לא מבינים מה הוא חושב. בטח שלא יוצאים ידי חובה. רצו לענות לו. אבל מי מותר לו לענות שהרב לא עונה? עוד הרב חושב, פלא. כנראה שיש בזה צדדים להלכה. אמר לו, הרב חכה, אני הולך הביתה לבדוק. אני הולך לבדוק. תלמידים לא מבינים, הרב הולך לתוך ספרים עכשיו. מה, הוא לא יודע אם יוצאים בחלב? אבא שלו של גאולה, והוצאתי ולקחתי וגאלתי והבאתי, בוא נע, יין. הרב נכנס הביתה, חוזר עם שני סלים. בשר, דגים, עופות, טפחי אדמה, בצל, בצל השני מצות, יין. אמר לו, קח. הוא לקח, הלך. מה הייתה השאלה ומה התשובה? לא הבנו, הוא שאל שאלה, לא ענית לו, הבאת לו סלים. מה זה התשובה הזאת? מה היה פה? הרי פשוט שלא יוצאים בדי חלב. אמר להם הרב, אתם לא מבינים כלום. הוא לא שאל שאלה בהלכה, הוא שאל שאלה איך הוא הולך ללא סוט ליל הסדר. הרי תגידו לי, אני אשאל אתכם שאלה. אם הוא עושה לארבע כוסות של חלב, איך הוא יעשה כוס רביעית אחרי שהוא אוכל בשר בסעודה? הכוס רביעית זה חלב, אפשר לשתות חלב אחרי בשר? לא, סימן שגם בשר אין לו. זאת אומרת שהוא בא להגיד לי שאין לו מה לעשות ליל הסדר. נתתי לו תשובה, כך תעשה ליל הסדר. וואו. אתם שומעים איך חושבים? מה עשו? בטח עשו. מה עשו? הוא שואל אותך שאלה אחרת. הוא לא יודע איך לגשת אליך, להגיד לך שאין לו מה לאכול. אז הוא מבין כבר מה הוא מתכוון לומר. וואי, זה לב. זה גדלות של אדם. לדעת רבותיי להיכנס ללב של האחר ולהיכנס לנעליים שלו ולנסות להרגיש מה הוא חווה, מה הוא מרגיש, את הקור, את הצינה, את המחסור, את האוכל שאין לו, את השינה עם בטן מקרקרת וקימה עם בטן מקרקרת, את הצער שהילד שלו הולך עם נעליים קרועות, עם בגדים קרועים, את הצער שיש לו עוד מעט שמחה ואין לו כלום, אין לו עם מה להתחיל. זה כל הדברים הללו רבותיי, זה נהיה דומה לשכינה, אומר הרמב״ם. שאתה דואג למסכנים ואכפת לך, וזה נוגע לך, ואתה מרגיש את זה בלבך, ואתה אומר, אני לא יכול לאכול כשלא אין מה לאכול. תשמעו מה כותב הפלא יועץ, רבותיי, תשמעו מילים מפחידות. אומר הפלא יועץ, אתה יכול לקנות לחג הפסח יין טוב, אחלה יין, שכאלה קונים בקבוק ב-500, ב-700, גם ב-1000. בשר הכי טוב, לא קונה שפונדרה, מונדרה, שמות, אתה חושב שירדו מהחלל. אני לפעמים לא מבין מה אנשים אומרים. שפונדרה, זה נראה לי כאילו זה צינור ארבע צול. לא הבנתי מה זה. קניתי זה, מה קנית שם, ריבונו של עולם? נראה לי כאילו הביא את הראש של השור, שם את כולו בתוך התנור. מה קנית שם? לא יודע מה הוא קנה. איזה בשרים, ואיזה דגים, ואיזה של... בוא הנה, אתה בא לשולחן שלו, שלמה המלך, בשעת מלכותה, לא יודע מה כאן דברים. אומר הרב, הכל יש על השולחן. אבל יש מצרך אחד, אומר הרב פלא יועץ רבי אליעזר פאפו, שאי אפשר לקנות אותו בשום חנות. אומר, אתה יודע מה זה המצרך הזה? שמחה. יודע מה זה המצרך הזה? שלום. אומר, אתה יכול לראות אנשים יושבים בשולחן, ים של אוכל, אבל בתוך השולחן מחלוקת ריב ומדון. אין לאף אחד חשק לאכול. אומר הרב, אתה יודע למה זה? בגלל שאתה לא שמחת את העניים, השם לקח לך את השמחה שלך. איך אתה יכול לקנות שמחה? באיזה חנות קונים את זה? לא איפה שקונים שפונדרה, ולא איפה שקונים פודרה. אתה יודע איפה קונים את זה? קונים את זה אצל העניים, עזרת לו? השם אומר, הוא שמח, גם אתה תשמח. היה סיפור בזמן רבנו הארי. רבנו הארי היה רואה הכל. אין דבר תחת השמיים שלו עבר תחת. העיניים שלו, הכל היה יודע מה עתיד להיות, מה היה, מה יהיה, איזה גלגול אתה, מה יקרה איתך. דברים שלא יתוארו, לא יתוארו. והנה רבותיי, יום אחד רבנו הארי יושב עם התלמידים שלו לומדים, פתאום סוגר את העיניים ואומר לתלמידים שלו, אוי ואבוי. הוא בצפת, מה קרה? אומר להם, תראו, הולכת לבוא מכת הרבה, יהיה כאן חושך, לא יראו את השמש, כמו שהיה במצרים, הולך לחסל פה את כל היבום. רבנו, מה נעשה? אמר להם, אתם יודעים למה זה?
יש רבי יהודי חדעני שקוראים לו רבי יעקב. הוא שואב מים. יש לו קד אחד של חרס שהוא שואב בו מים, והוא מוכר את המים למזבזה, ועם זה הוא חי, וזה מהיד לפה. והיום הוא הלך לשאוב מים, ונשבר לו הקד. הוא יושב בבית עכשיו על הרצפה, ובוכה. ואומר לקדוש ברוך הוא, תגיד לי, מה אתה רוצה ממני? מה אתה רוצה ממני? אני רוצה לחיות. לכולם יש כסף, אף אחד לא דואג לי, אף אחד לא אכפת לו, אף אחד לא יודע מה קורה איתי. אמר לשני תלמידים שלו, אתם רוצים שהרבה לא יהיה פה? רוצו מהר לרבי יעקב הזה ותגידו לו, רבי יעקב, למה אתה בוכה? והוא יספר לכם מה שאני סיפרתי לכם. תראו מה זה, רבי יעקב יושב פה, הוא לא יודע מה קורה. ואתם תגידו לו, אל תדאג, תנו לו כסף, שיקנה לו קד חדש, כסף לחבל חדש, כסף למחיה לחודש, רק שירגע. ותבקשו ממנו בשמי שיותר לא יעשה כך. שלא ככה יפנה לבורא, שיפנה לציבור, שיפנה אלינו שאנחנו נטפל בזה. הם מגיעים לבית, רבותיי, כאילו רבנו ארי יושב עם מעגל סגור. הוא יושב על הרצפה, ריבונו של עולם. מה קרה? מספר להם, מה שספר להם רבנו ארי. דיברו איתו, נתנו לו את הכסף, הרגיעו אותו, חזרו. איך שהם חוזרים, מורים הרבה הגיע, נהיה חושך. רבנו, מה יהיה? אמר להם, מה תפחדו? החטא תוקן. עוד מעט תראו את הרבה מסתובב וחוזר חזרה לקבוציו. כך היה, הרבה הסתובב והלך. אתם שמעתם משהו זה? אתה לא יודע מה שנעשה בעולם. מה זה כוח של צדקה וצדקה תציל ממוות? אי אפשר לתאר, רבותיי, אי אפשר לתאר. לפעמים אדם קונה את החיים שלו בלירה. היה סיפור, סיפור מבהיל. היה איזה בחור אחד אברך, שכבר מינה לא הרגיש טוב, כאב לו פה, כאב לו שם, פתאום התחיל להתענף ליפול, בדיקות, מחלה נדירה, חייב לעבור ניתוח ברצות הברית, 60 אלף דולר. אין לו 60 אגורות, אין לו. מאיפה יביא? הלך אצל עסקנים, תערכו, אמרו לו, שמע, מספנו לך 6 אלף דולר. אמרת, 6 אלף דולר זה הרבה, אבל זה מעשר, איפה אני אשיג את השעה? אמר לו, תתפלל! תתפלל, תתפלל, ניסה, כלום. זה מביא לו 100 שקל, 50 שקל. אבל תקשיבו טוב, יום אחד מתקשר אליו אותו אחד מאותו גמח שדאג לו ל-6,000 דולר לאסוף מאנשים, אומר לו, תקשיב טוב, יש לך מזל, פגש אותי מישהו בתל אביב, חילוני, לא יודע מה זה תורה, לא כלום. סיפרתי לו את הסיפור, הוא לא אמר לי כמה ייתן, אמר, שע עיניו, הוא ידבר איתך. הוא נוסע לתל אביב, הוא מגיע לאיזה אזור, לא יודע איזה אזור של עשירים, דופק בדלת, רבותיי, דופק בדלת, בית וילה מפוארת, הוא מכניס אותו לטרקלין ענק, מושיב אותו, אומר לו, תגיד לי בחורצ'יק, מה שלומך? איך אתה מרגיש? כמה עולה הניתוח? אומר לו, 60 אלף דולר. רבותיי, הוא מוציא צ'ק, כך, כל הכסף. הוא מתחיל לברך אותו, מאדם הראשון עד סוף כל הדורות. ברך, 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 ברך. אומר לו, יאללה, שם ישמור, הכל טוב. רק שנדע לך דבר אחד. אתה כל כך נגעת לליבי הסיפור שלך, אני מכרתי נכס. זה היה בזמנו המון כסף, זה כמו, תראו לכם שאז עלה בית מחיר כזה. הוא מכר בית ונתן לו את הכסף. אמר לו, אני לא יודע, הסיפור שלך נגע לליבי כך. איזה מעשה הוא עשה, אה? רבותיי, הבחור הזה חוזר, השתבח שמו, יש כסף! עכשיו, הכסף שאספו לו נשאר לו עודף, הוא יכול להתנייד. ביום של הניתוח הוא הולך לחנות, הוא אומר, אני חייב להכיר טובה לאותו אחד שנתן לי. עם הכסף שהיה לו, הוא הלך קנה פמוטות של נרות לשבת, עם 5 קנים מכסף טהור, כתב לו איזה מכתב הערכה ותודה, נתן לשליח עם אופנוע הכסף, לך תן לו את זה בבקשה. רבותיי, השליח שלנו מקבל את הפמוטות, נוסע לדירה, בז, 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 דופק, כלום, אף אחד לא עונה. הלו, מה נהיה? אני צריך לתת את הפמוטות, לא יכול להשאיר פה כסף בחוץ, פמוטות כסף. דופק, פתאום הוא שומע מבפנים גניחות, חרחורים. הוא פונה לשכן ליד, אומר לו, שמע, יש פה איזה משהו, בוא. בום, בום, פורצים את הדלת. מה הם גלים? את אותו עשיר, שנתן את הכסף. על הרצפה שרוע, היא מתקף להם. השכן בדיוק, שגר דלת ידוע, היה עובד במדה, התחיל לעשות לו החייאה, הגיע האמבולנס, לקחו אותו, הצילו אותו. אם הוא לא היה בא, הוא היה מת. כשהוא חזר, והוא בא להגיד תודה להוא, הוא אומר לו, אתה בא להגיד לי תודה על הניתוח? תודה רבה לך! אם לא הייתי נותן לך את הכסף, הייתי מת. בזכות שנתתי לך ושלחת פעמותות, גילו אותי בכלל, אם לא, הוא היה מסריח בתוך הבית, ודע שהוא מת גם בכלל. אז אני עשיתי לך טובה, או אתה עשית לי טובה? תספר לי.
שלח לחמך על פני המים כי ברוב הימים תמצאנו. אף אחד לא יודע מה הוא עושה בעולם הזה. אף אחד לא מבין דרכי ההשגחה. זוהר הקדוש מספר. תשמעו, זוהר הקדוש מה מספר? מספר בזוהר הקדוש רבי שמעון בר יוחאי. מה היה שם רבי יצחק? היה הולך בדרך. ומגיע אליו וזה אני. רבי, פרנסני, אין לי מה לאכול, יש לי ילדים בבית, אני רוצה לקנות כיכר לחם, אין לי כסף. החולה בא למת, אומר לו, תשמע, גם אני בעצמי, אין לי. יש לי חצי פרוטה וגם אני יש לי ילדים. אמרנו, חצי פרוטה שלך וחצי פרוטה שלי ביחד זה פרוטה שלמה, אני אקנה ואחיה את ילדיי, בבקשה. כך, נתן לו. והלך העני ויחיה את נפשו ואת נפש בני ביתו. בלילה, רבי יצחק חולם חלום. שהוא מגיע לשפת הים, נכנס למים והוא טובע. והוא צועק הצילו. הוא צועק הצילו, והוא רואה מרחוק על החוף את רבי שמעון בר יוחאי. יש לך מציל יותר מרבי שמעון? בשנייה הוא מוציא אותך. אומר הזוהר, רבי שמעון בחלום הושיט לו את היד, מנסה להגיע אליו ולא מצליח. לא מצליח. רבי שמעון, אומר לו, תשמע, אני לא יכול! רבי שמעון לא יכול! לא יכול. אז מה יהיה? הוא טובע! פתאום רבותיי מגיע העני שהוא נתן לו, מגיע בחלום, מושיט לו דייד בשנייה, שולף אותו מהמים. ביצחק קם בבוקר, הולך אצל רבי שמעון, אומר לו, ראית? מה שאני לא יכולתי לעשות, אני עשה בשבילך. דרך היית צריך למות, אני לא יכולתי להציל אותך, ואני אציל אותך, הצדקה שנתת לו. שנבין, רבותיי, לפני מעשה, לפני שקורה משהו, זה שקל, זה שניים, זה חמישים, זה מאה, זה כל אחד כאשר ידבנו ליבו. רבותיי, אחרי שכבר חס ושלום יש בעיה, שם זה כבר מאוד קשה, זה הרבה יותר קשה. צריכים לדעת, רבותיי, מי שמשקיע בצדקה, צדקה תציל ממוות. מחצית השקל, נותנים מחצית השקל. אמר הגאון מביא למחצית, תראה. מחצית, תראו, באמצע האות צדיק, נכון? מ"ח, צדיק, י"ו. באמצע האות צדיק, צדיק זה צדקה. תראה, מי שרחוק מהצדקה, איזה אותיות אלה? מהצדיק. מי שרחוק מהצדיק, מי זה? מ"ם בהתחלה, ת"ו בסוף, מי זה? זה מת. מי שרחוק מהצדקה הוא מת. תראה, מי נמצא על יד הצדיק? חצית, חי, חי"ת ויו"ד, חי. מי שקרוב לצדקה חי, רחוק מהצדקה מת. אתה רוצה להצליח? אל תהיה קמצן אבו כמונה שלי. שחרר את הברזים, ומהשמיים גם ישחררו עליך. שכל אחד מאיתנו ידע. רבותיי, אני אומר, אנחנו נמצאים עכשיו בזמן כזה שיש עלינו תביעה לעזור לעניים, לאביונים, בפורים, בחצית השקל, במתנות לאביונים, בקמחא דפסחא. כל אחד מתחיל לחשב על חשבון, רגע, ומה עם המצות, ואיפה יהיה לי כסף ליין. אתה מאמין בשם ואתה שואל שאלות? אתה מאמין בשם? אתה נראה לך שמי שייתן, השם לא יחזיר לו? הקדוש ברוך הוא מחזיר בריבית דריבית. אתה מפחד? רבותיי, זה לא אמיתי. כל אחד מאיתנו צריך לדעת. כמה שאתה תיתן, אתה תקבל חזרה בכפל כפליים. גם אם פעמים שראית, אולי נתת ולא קיבלת, אתה לא יודע מה קיבלת, קיבלת חיים. מישהו מאיתנו יודע אם היה צריך למות והוא לא מת בסוף? מישהו גילה לך את זה? מישהו יודע שהיום אולי צריך לחזור הביתה, ובגלל אותו אני, הזוהר הקדוש אומר, מי שהלך בדרך רב בא לו אני, ונתן לו צדקה, שלחו לו מתנה משמיים. למה? כי יכול להיות שהוא צריך למות, שלחו לו אני, ייתן לו צדקה, יישאר חי. אז מה אתה מדבר איתי עכשיו? אתה יודע משהו? אנחנו לא יודעים כלום. לכן רבותיי, לדעת, הוא צדקה תציל ממוות. כמה שאדם יתרח, וכמה שאדם יתאמץ בעבור העניים, בעבור האביונים, וכמה שייתן את ליבו בשבילם, ולפעמים צריך עני, עידוד, לדבר על ליבו. אז גם זה חסד גדול, כמה שאדם יכול לדבר, לפעמים לא עני, חולה בר מינה. אז לדבר על ליבו, לעודד אותו, לבקר אותו, לתת לו שיחת טלפון, להראות לו שהוא שווה, שהוא חי, שמישהו מתעניין בו. מי שמבקר חולה זה דבר גדול ועצום. ביקור חולים זו מידה גדולה ועצומה, אמר רבי עקיבא, כל שאינו מבקר את החולה, הגמרא בנדרים, כאילו שופך דמים. בקר אותו, לסעוד אותו, לשאול בשלומו. אמנם יש גם הלכות בביקור חולים, מתי מותר לבוא, מתי אסור לבוא.
איפה מותר לשבת, איפה אסור לשבת, יש בזה מלא דינים, אבל צריכים לדעת רבותיי שהדברים האלה הם גדולים ועצומים. ובזה אתה נהיה דומה למי שאמר והיה העולם. שבור העולם יעזור לנו, שנזכה תמיד להיות מן הנוטלים. נותנים ולא נצטרך להיות מן המקבלים אף פעם. תמיד נדע להשקיע באחרים, ולדעת לראות את האחר, את השונה, את המסכן, לדעת לדאוג לו, לא לצחוק מהמצב שלו, לעזור לו. ואז ודאי בור העולם יעזור לנו, יושיע אותנו מצרותינו, ויאמר לצרותינו די. ושנכנס אדר מרבים בשמחה, זאת השם יתברך ונהפוך הוא אשר ישלוטו יהודים, המה בשונאיהם. ליהודים הייתה אורה ושמחה וששון וקר, ולכל הגויים יהיה חושך, שונאי ישראל יהיה חושך צל מוות, ענן וערפל. יפלו למטה למטה ולא יישאר מהם שריד ופליט לכל שונאי ישראל. אלה ברכם ואלה בסוסים, ואנחנו בשם אדוני מזכיר מה קראו ונפלו, ואנחנו קמנו בתודה, אדוני יושיע מלך יעננו ביום קורנו, אמן כן יהי רצון. רבותיי, עוד פעם אני חוזר ואומר, הספר מחכה לכם, ספר של הזוגיות, לחיות או לא להיות, שכל אחד יראה מה הוא יכול לעשות, רבותיי, לזכות את הרבים, משפחה, חברים, מי שמתחתן, תשים לו מתנה את הספר הזה, תדעו לכם רבותיי, זה מתנה שאין לה אח ורע. זה מתנה אמיתית לבני זוג, לעזור להם, להתחיל את החיים נכון.